בעזרת השם נתחיל לראות תורה י"ד בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון. רבנו קורא לתורה להמשיך שלום. בתחילת התורה רבנו אומר להמשיך שלום בעולם צריך לעלות כבוד הקדוש ברוך הוא לשורשו, היינו ליראה, כמו שכתוב, תודה, כמו שכתוב ליראה את השם הנכבד. למעשה רבנו אומר פה שלושה מושגים כבר בהתחלה של התורה: עניין של השלום, עניין של כבוד השם, ועניין של היראה. כשרבנו מתחיל את התורה ואומר להמשיך שלום בעולם, אז רבי נתן ושאר התלמידים שפרשו את התורה אומרים פה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. שלום זה אחד מההתגלויות והמידות שיהיו בעולם בזמן הגאולה. זאת אומרת שעניין השלום זה דבר ששייך לגאולה. ולכן כתוב בישעיהו הנביא, וגר זאב עם כבש וגדים נמר ירבץ, שזה אנחנו גם מסיימים את תפילת 18, אנחנו מסיימים את זה המברך את עמו ישראל בשלום, שזה מסכם למעשה את כל התפילה, זאת כל הברכות כלולות בעניין השלום. אחרי גם כתוב שהמדרש, מדרש רבה במדבר, במדבר רבה אומר ששמו של הקדוש ברוך הוא זה שלום, מלך שהשלום שלו, המשיח נקרא שלום, שר שלום. זאת אומרת, מידת השלום בין אדם לחברו בכל הבריאה כולה זה למעשה, זה בחינת הערה, זה הערה במידה רוחנית שמאוד מאוד קשורה לעניין של הגאולה. עכשיו שאנחנו לא בגאולה, עכשיו שאנחנו עדיין בעולם התוהו, עולם התוהו זה כוונה שאנחנו צריכים לתקן את העולם, והמידות הלא טובות, התאוות המיותרות של העולם הזה, הם אלה שמקלקלות את העולם, ואנחנו צריכים לתקן אותם. כמובן שכל אחד יש לו דלת אמות פרטיות שבהם אנחנו בעצם מתקנים. והעבודה של כלל ישראל תצטרף לעתיד לבוא, העבודה של כלל ישראל, של כל אדם ואדם, הכל יצטרף בעצם פאזל אחד גדול, שלכל אחד יש תפקיד פרטי ומיוחד, שאף אחד לא יכול לעשות את זה, את התפקיד הפרטי שלו. והתכלית היא להביא את כל העולם למציאות השלום. ואז השלום מתגלה באופן כזה, שכמו שהזכרנו בשם ישעיהו הנביא, וגר זאב עם כבש וגדי עם נמר ירבץ, הכוונה שאפילו בחיות שנראה שהכי מנוגדות שיש שלום ביניהם, יתגלה מידת השלום אפילו בהם. זאת אומרת, יתפשט כל כך ויתגלה כל כך מידת השלום, שלא יהיה בעצם שום פגיעה בזולת. היום אנחנו לא נמצאים במצב הזה, כי זה זמן הגאולה. אנחנו נקראים מתחת למסך. מתחת למסך יש רקיע שמבדיל בינינו לבין האמת, וכל אחד מאיתנו באופן פרטי למעשה עובד על נקודות האמת. אז רבנו אומר שאחד הדברים שהעיקר שאנחנו צריכים לעבוד זה עניין השלום. ובהרבה תורות רבנו מזכיר ומציין את הנקודה הזאת של עניין השלום. דוגמה, תורה רשפי ב', אז אמר לאלוקיי בעודי. אז כמה רבנו מדגיש על לחפש נקודות טובות בכל אחד. כשמה התכלית של זה, לאן זה יוביל? אומר רבנו, זה יוביל לשלום בין אדם לחברו. ונזכור שלמעשה כל הגלות שאנחנו נמצאים בה, זה עכשיו 1955 שנה. אולי בעזרת השם, עד תשעה באב, כבר יהיה כבר גאולה, כבר לא ניתנה, נהפוכו, נחגוג, נרקוד ברחובות, נקריב קורבנות, בעזרת השם, מן הסתם זה מה שיהיה, התשעה באב. אבל אם אנחנו מסתכלים 1955 שנה, אנחנו בגלות כל כך קשה, עם ישראל עבר כל כך הרבה איסורים וטלטולים, כל כך הרבה צרות, וכל זה חז"ל אומרים על מה? על מה היה החורבן? על שנאת חינם. התיקון של אהבת חינם זה למעשה תיקון מידת השלום. אנחנו רואים שכל הגאולה תלויה בדבר הזה. לכן שבעזרת השם במהרה יתגלה משיח צדקנו ויגאל את העולם, אז רבנו אומר, לא רבנו אומר, זה כבר חז"ל אומרים את זה, יתגלה אור של שלום בעולם. זאת אומרת, יהיה קבלה ולהכיל אחד את השני בכל הבחינות. עכשיו יש לנו מניעות לזה, יש לנו הקפדות, יש לנו כעסים, יש לנו דברים שלא מוצאים חן בינינו, ועל זה אנחנו צריכים לעבוד. אנחנו צריכים לעבוד על זה כרגע מתחת למסך, שאדם עובד על הנקודה הזאת, שאנחנו נמצאים בתוך
הקלקול, בתוך המניעות, בתוך כל הכוחות של היצר שפועלים עלינו, כל עבודה קטנה שאנחנו עושים לכיוון השלום, זה דבר גדול מאוד. ובכמה מקומות, רבנו מציין, שהתחלת השלום זה ההסתכלות החיובית. ההסתכלות השלילית, שאנחנו מסתכלים על עצמנו, אחד על השני, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, במבט שלילי, זה מוליד בתוכנו את ההקפדות, את הכעסים, את המחלוקות, שבסופו של דבר מביאים לשנאת חינם. לעומת זאת, מידה טובה מרובה, כל הסתכלות חיובית פועלת בדיוק הפוך, פועלת לעורר את האהבה ואת מידת השלום בעולם. בתורה הזאת, רבנו הולך בדרך קצת שונה, לא לגמרי, אבל הוא מדגיש נקודה אחרת. רבנו אומר, להמשיך שלום בעולם, נזכור, להמשיך שלום בעולם, משיח נקרא שר שלום, הוא השר של מידת השלום, הוא יגלה את זה בעולם. אז אומר רבנו, צריך לעלות כבוד הקדוש ברוך הוא לשורשו, היינו להירא, כמו שכתוב, להירא את השם הנכבד. החז"ל אומרים בהרבה מקומות, וזה כמובן בהרבה ספרים, היסוד הזה, שתכלית כל הבריאה זה כבוד השם, לגלות את כבוד השם. מה בעצם הלכה למעשה? מה זה אומר לגלות את כבוד השם? באיזה אופן אנחנו בעצם מגלים את כבוד השם? אז יש פנימיות ויש חיצוניות. באופן חיצוני, בבחינה חיצונית, איך אנחנו מגלים את כבוד השם, חז"ל אמרו, מהו כבודו של האדם? מתי מתגלה כבוד האדם? מכאן נלמד לכבוד הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, רצונו זהו כבודו. כשעושים רצונו של האדם, בזה אנחנו מכבדים אותו. ברגע שאנחנו עושים את רצון הקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו מכבדים אותו. זה נקרא הגילוי החיצוני. זאת אומרת שהמעשים שלנו, הם לפי מה שהוא גילה לנו, על ידי התורה ועל ידי המצוות, שאנחנו עושים את רצונו, אז בעצם בזה אנחנו מגלים את כבוד השם בעולם. זה בבחינה של חיצוניות. בבחינה של פנימיות, כי בכל דבר יש חיצוניות ופנימיות. זה כלל גדול. אז בבחינת הפנימיות זה, רבנו אומר, להעלות את כבוד הקדוש ברוך הוא לשורשו, היינו ליראה. זאת אומרת, ליראה את השם הנכבד. כשאדם זוכה להרגיש בתוך הלב שלו יראת שמיים, בזה למעשה מתגלה בפנימיות של נפש האדם כבוד השם. יראת השם זה כבוד השם, יראת השם הנכבד. השאלה היא, מה הכוונה ליראה? מה היא יראה? כשאנחנו אומרים את המילה יראה, יראה בפשטות הפירוש שלה זה פחד. מה זה הפחד? מה הכוונה ליראה, לפחד מהקדוש ברוך הוא? מה, שבזה רבנו אומר שבעצם העבודה שלנו להמשיך שלום ולגלות את אור הגאולה בעולם זה על ידי מידת היראה. מה הכוונה, מה זה הפחד הזה? האם אנחנו אמורים להסתובב 24 שעות מפוחדים שמא נקבל איזה מכה או נקבל איזה עונש? זה לא כל כך מסתבר שזה בהרגשה הפנימית שלנו. אנחנו לא מרגישים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל להרגיש ממנו פחד. זה נקרא יראת התאה, יראת תחתונה. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות, הרמב״ם כותב של יראה מפני העונש זה יראה אמיתית, אבל זה יראה נמוכה, וזה יותר מתאים ככה הרמב״ם כותב לעמי הארצות, לאנשים שלא מבינים בקדוש ברוך הוא. באמת, כל הצדיקים כותבים וכל הספרים הקדושים כותבים שאדם צריך שיהיה לו יראת שמיים, יראה מפני העונש. צריך את זה, אבל לא כל הזמן להרגיש את זה. אנחנו לא יכולים לחיות עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן להרגיש ממנו פחד שאנחנו מפחדים ממנו. לכן, כבר חז"ל אומרים שלמילה יראה יש שתי משמעויות. אחד זה יראת העונש. לפעמים יש יצרה כל כך חזק לאדם, שאדם צריך, שעל ידי שאדם יזכור יש עונשים, הוא יוכל לנצל מהיצרה. אבל זה צריך להשתמש בזה ולהתחזק בזה מתי שאנחנו מגיעים למצב הזה. בעזרת השם אנחנו לא אמורים להיות כל הזמן במקום הזה. לכן אומרים חז"ל, יש עוד יראת הרוממות. מה יראת הרוממות? יראת הרוממות זה למעשה כמעט הפוך מיראת העונש. זה שהאדם מרגיש כל כך קרבה ואהבה לקדוש ברוך הוא, והוא מרגיש את הטוב של הקדוש ברוך הוא, את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, עד שהוא מרגיש
שהוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא. יראת הרוממות זה בעצם איזשהו ריחוק, זה בחינה של ריחוק מהקדוש ברוך הוא, אבל זה לא ריחוק שבא מצד שאני חושב שהקדוש, חושש שהקדוש ברוך הוא יעניש אותי. אני מתבייש ממנו. למה אני מתבייש ממנו? הוא נותן לי כל כך הרבה טוב, או כל כך הרבה חסדים ורחמים, הוא נותן, הקדוש ברוך הוא נותן לי, עד שאני מרגיש בושה מרוב הטוב שהוא נותן. כבר הצדיקים כותבים שבדורות שלנו קשה מאוד להשיג את יראת הרוממות. זה להרגיש את כזאת אהבה לקדוש ברוך הוא, עד שאנחנו מתביישים ממנו, זה מידה שבאופן יחסי קשה להשיג אותה בדורות שלנו. אבל לכל פנים, אומר רבנו, עכשיו העבודה שלנו להמשיך את אור הגאולה, שזה נקרא מידת השלום, להמשיך בעולם, זה על ידי כמה שאנחנו זוכים להתחזק בירה. וכמו שאמרנו, בין אם זה עירת העונה שזה עירת התא, בין אם זה עירת הרוממות, שאנחנו מרגישים כזה אהבה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מתביישים ממנו, מרוב הטוב שאנחנו מרגישים שהוא נותן לנו, שתי העירות האלה, ככל שאנחנו זוכים להעיר את זה בתוכנו, אומר רבנו, זה נקרא לגלות את כבוד השם. זאת אומרת, לראה את השם הנכבד, זה להרגיש בלב רגשות של קרבה לקדוש ברוך הוא. בין אם זה עירת העונש, בין אם זה עירת הרוממות. זה נקרא גילוי כבוד השם, וזה פועל להביא את העולם לתיקון. לכן, לפעמים, יש כלל גדול. לא תמיד אנחנו זוכים או יכולים לעשות עבודות חיצוניות לכבוד השם. כי בדורות שלנו יש הרבה מניעות על עבודות חיצוניות. אלא לפעמים אדם קשה לו לקיים מצוות מסוימות או להתחזק, רוצים, משתדלים, אבל לפעמים יש לנו קשיים גדולים. אז צריך לדעת שגם זה בהשגחה פרטית. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, אבל לפעמים זה בהשגחה פרטית. למה? מה הסיבה? כדי שנתחזק יותר בעבודה הפנימית ולא בעבודה החיצונית. היום העבודה הפנימית, יש עליה דגש גדול מאוד, על הנקודה של העבודה הפנימית. אז העבודה הפנימית זה בעצם להרגיש בלב קרבת השם. בקרבת השם, חז"ל חילקו אותה לשתיים, או עירת העונש, או עירה שבאה מבושה, זה נקרא עירת הרוממות, שזה הפוך, זה להרגיש כזו אהבה לקדוש ברוך הוא, שאני כבר מתבייש ממנו כמה טוב הוא נותן לי. אז אומר רבנו, כל הרגשה כזאת שאדם מגלה, שאדם מרגיש בלב, זה מגלה את השלום ואת מלכות השם בעולם. לפעמים, אנחנו צריכים לדעת, יסוד מאוד גדול. בפרט עכשיו, שאנחנו מקווים מאוד שאנחנו ממש לפני הגאולה, לא יודעים בדיוק, אבל אנחנו מקווים. יש סימנים, נכון, אבל עם כל זה, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז יש אבל, ודאי שיש בעולם מלחמה. אנחנו בוודאי נמצאים בתוך מלחמה. אבל אנחנו צריכים לדעת שהמלחמה היא לא מלחמה חיצונית. זה לא ללכת להרביץ למישהו, לראות במישהו, לשים פצצות. זה לא זאת הדרך. גם אפילו בדיבור זה גם לא הדרך, אלא אם כן זה דיבור שמוביל לנקודה הפנימית. איך אנחנו מנצחים את המלחמות? כתוב, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. בעצם כל העולם זה לפי הלב שלנו. כשאנחנו זוכים להרגיש בלב יראת השם, בין אם יראת העונש, בין אם יראת הרוממות, אנחנו מנצחים את המלחמות. המלחמות בעצם מתנהלות לפי מה שקורה בתוך הלב שלנו. זה עיקר אז. גם הדיבור שמדברים, או מפרסמים במדיה, בכל מיני דרכים, לא משנה. איך שאנחנו מפרסמים את זה? גם הדיבור, מתי הדיבור מועיל? כשהדיבור מכוון לעורר בתוכנו את יראת השם הפנימית. אז זה דיבור זה באמת דיבור שבא מצד הקדושה. אבל כל שאר הדיבורים זה בסדר. רבי נתן אומר, יש דיבורים בעולם שזה כמו צפצופי ציפורים. מדברים, עם ישראל אוהב לדבר. אז זה הבחינה שהרבנו אומר, לגלות ולהעלות את כבוד השם לשורשו, דהיינו לגלות אותו בעולם, זה על ידי יראה. אבל איך זוכים להתחזק ביראה? כי בכל תורה רבנו יש לפעמים כמה וכמה עצות. בכל תורה רבנו הולך במהלך אחד. זה כדי לצמצם שיהיה לנו איזושהי נקודה של הבנה ועבודה, אז רבנו הולך במהלך אחד. אז פה רבנו אומר, ואי אפשר להעלות את הכבוד אלא על ידי תורת חסד. ותורת חסד, אמרו חכמנו זיכרונם לברכה, זה הלומד תורה על מנת ללמדה, כי זה עיקר כבודו, כמובא בזוהר הקדוש, בפרשת יתרו, שבשעתה דישר אקום עתיין בודן לקוד שבריחו כדי נסתלק ויתייקר שמה דקוד שבריחו אלא ותתה, כמו שכתוב לגבי יתרו. אז זוהר אומר דבר מאוד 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 לא פשוט. הדברי הזוהר פה זה באמת חידוש גדול מאוד.
הזוהר הקדוש אומר, מתי מתגלה, מתי התגלות שלמות כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם? שהעובדי עבודה זרה, הגויים באים ומודים למלכות השם, זה עיקר התגלות כבוד השם בעולם. ומיד הזוהר אומר, שבשעה שיתרו בא ואמר, אתה ידעתי כגדול השם מכל האלוהים, כדי נסתכל, הסתלק והתייקר שמדקות שבריחו, שעיקר גילוי מלכות השם ביציאת מצרים הייתה כשיתרו בא והתגייר. זה היה יותר מאשר אפילו מהניסים שנעשו שעם ישראל יצא ממצרים. זה מדוע כשהרחוקים באים ומודים למלכות השם, זה עיקר התגלות, זה עיקר התגלות מלכותו וכבודו של הקדוש ברוך הוא. לכאורה, שאלה, למה זה יותר גדול מזה שיהודי יגלה את כבוד השם? למה בעצם הזוהר אומר שהתגלות מלכות השם על ידי גויים זה יותר גדול מאשר יהודי יבוא ויגלה את כבוד השם? אז אומר, הבינת הכותב בליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול. איך גוי יכול לבוא ולהודות לקדוש ברוך הוא, לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא? גוי אין לו זה, הוא צריך סיוע כדי לגלות את המלכות של השם. איך, מאיפה הוא מקבל את הסיוע? כשאנחנו שלמים בגילוי מלכות השם, ממילא זה גם מאיר לגויים. לכן מה שהגויים באים ומודים למלכות השם, זה גילוי שזה שלם אצלנו. ברגע שזה שלם אצלנו, אז הגויים באים ומודים. לכן הזוהר אומר שהשלמות של התגלות מלכות השם זה גם הגויים יבואו ויודעו, גם עובדי עבודה זרה יבואו ויודעו יודעו למלכות השם. זה מעיד על העבודה שלנו. לדוגמה, יתרו שבא והתגייר, אז רבנו ארי שואל, באמת מאיפה הוא קיבל את הכוח להתגייר? מאיפה יתרו קיבל את הכוח לבוא ולהתגייר? ויתרו היה כל כך חכם בעבודה זרה, יש בזה חוכמות גדולות, אנחנו לא יודעים, זה חוכמות עצומות העבודה זרה, והוא היה גדול החכמים. חז"ל אומרים, לא היה בדורו של יתרו כל כך גדול כמוהו, וזה היה דור של עובדי עבודה זרה במקום מאוד מאוד גבוה, ויתרו היה גדול בחוכמות יותר מכולם. איך הוא בא ביתר? אומר רבנו ארי הקדוש, משה החזיר את יתרו בתשובה, והוא פעל פעולה רוחנית, רבנו ארי מפרט אותה, פעל פעולה רוחנית, על ידי זה יתרו חזר בתשובה. זאת אומרת, עבודה של יהודי בעצם החזירה אותו בתשובה. לכן, זה העומק של מה שרבנו ארי אומר, שלגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא, לגלות את האמונה לרחוקים, זה בעצם תלוי בנו, בעבודה שלנו. ככל שאנחנו שלמים בזה יותר, אז ממילא הם מתעוררים. ומיד רבנו אומר שהכוונה, מה שהוא מתכוון, שהרחוקים באים ומודים, אז רבנו אומר, אין גרים שמגרים ואין בעלי תשובה. כי גם הבעלי תשובה נקראים מבחינה, ואנחנו יודעים, הלכתית זה לא, יהודי זה תמיד נשאר יהודי, אבל זה שהאדם הוא מחוץ לגמרי, מחוץ לקדושה, אז הוא מבחינת, צריך לגייר אותו, במרכאות לגייר אותו, כלומר לעורר בתוכו את האמונה. אז אומר רבנו, איך מגלים את זה? על ידי שיש לנו אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, זה ממילא הולך ומהיר. כי כל נשמות ישראל בעצם זה אחד. אנחנו כל הזמן מאירים אחד לשני. כמו שאנחנו מדברים אחד עם השני הרבה, צריך לדעת שיש שיחות רוחניות. בהמשך רבנו מדבר על הנקודה הזאת, בתורה הזאת רבנו מציין את זה. שברגע שאנחנו עושים איזה עבודה רוחנית, אדם מתחזק בלימוד, אדם מתחזק בתפילה, מתקרב לצדיק, מתחזק באמונה, מיד הרבה נשמות מקבלות התעוררות מההתחזקות שלו. כל התחזקות זה מעורר הרבה הרבה נשמות, כי יש שיחה, יש שיחה על ידי הפה פה בעולם הזה, ויש שיחה של הנשמות. זה נקרא התנוצצות של הנשמות. הנשמות מתנצצות זו לזו, ואנחנו לא יכולים לדעת. לעתיד לבוא, מישהו יכול לבוא, מישהו שעכשיו הוא גר בקולומביה, ויגיד, ישר כוח, יגיד לך, ישר כוח שהחזרת אותי בתשובה. אתה ישר, נחילה, אני מאוד שמח להחזיר אותך בתשובה, מאוד הייתי שמח להחזיר אותך בתשובה, אבל אני לא מכיר אותך. כן, אתה לא מכיר אותי, בעולם הזה אתה לא מכיר אותי. אבל הנשמה שלי קיבלה את האור של התשובה מאיזה התבודדות שאתה התבודדת. וצריך לדעת שהרבה פעמים גם, יש הרבה מניעות שעוברות עלינו, זה כדי שאנחנו נתחזק בתוך המניעות האלה, ועל ידי זה הרבה זוכים מהתפילות שלנו כנגד המניעות, הרבה זוכים להתעורר. סיפר לי, ידיד שלי, לפני, זה היה סיפור לפני 25 שנה, הוא בא והוא שאל את הרב ברלנד שלי, הוא שאל אותו שאלה, הוא אמר, הרב, אני כבר קרוב ל-15 שנה מתפלל להפסיק לעשן סיגרות, אני לא מצליח, ואני מתפלל. אז הוא אמר לו, אתה יודע כמה יהודים הוציאו אותם מהסמים בכוח התפילות שלך?
אתה התפללת להפסיק להשם, אז הקדוש ברוך הוא לקח את התפילות להוציא יהודים מסמים. ככה עונה לו. זה כל ישראל מעורבים זה בזה. אני רוצה לדעת, לעתיד לבוא יגלו לנו שההתקשרויות הרוחניות הן הרבה יותר עוצמתיות ופנימיות מההתקשרויות שאנחנו רואים בעין, במה שיש בנשמות. אז רבנו אומר, לכן שגויים או אנחנו רואים רחוקים מתחזקים, צריך לדעת זה מישהו שיתחזק. ככל שאנחנו מתחזקים, ממילא הם מהירים להם. ורבנו אומר, ואיך מתחזקים? אז רבנו אומר פה, על ידי תורת חסד. ורבנו אומר, מה זה תורת חסד? זה הגמרא אומרת, שתורת חסד זה הלומד תורה על מנת ללמדה. זה קצת צריך להבין את הנקודה הזאת, מה הכוונה של תורת חסד הלומד על מנת ללמדה. במובה, זה כבר בסיפור שהיה עם הבעל שם טוב, עוד מעט נזכיר אותו, יש תורה שאדם לומד לעצמו, והיא באמת מועילה לו. זה באמת תורה שהוא מתחזק בה, הוא עכשיו מחכים, אם זה הלכות, אז הוא לומד הלכות מה הוא צריך לעשות. אבל יש תורה שהתורה הזאת, זה נקרא התורה של הנשמות. כי כל העולם, מה שאנחנו רואים, שכל הזמן יש, כל העולם, אם נשים לב, כל הזמן יש שינויים בעולם. כל הזמן העולם משתנה. אם זה מצד המדע, מצד התרבות, מצד החברה, כל הזמן יש שינויים בעולם. כתוב בספר ביאור הליקוטים, שכל השינויים בעולם זה לרמוז ולגלות לנו על השינויים שיש בנשמות. הנשמות, נשמות ישראל, אנחנו בעצמנו כל הזמן עוברים שינויים. כל דור ודור זה סיפור בפני עצמו. זה תיקונים אחרים, זה עבודה אחרת, זה עצות רוחניות אחרות, שיש לכל דור ודור. זה כל הזמן משתנה. כמו שאנחנו רואים שינוי בעולם, השינוי במדע, בטכנולוגיה, בתרבות, באומנות, בכל, במוזיקה, הכל, זה סימן ורמז לשינוי שיש בנשמות. עכשיו הנשמות צריכות תיקון אחר, כל העולם יקבל מלבוש חדש. זה כל פעם יש מלבושים חדושים לפי צורך הנשמות. אומר רבנו, וגם כתוב בספר שנקרא צדקת הצדיק של רבי צדוק, אומר שכל הזמן יורדת משמיים תורה חדשה לפי הנשמות של הדור הזה, של המציאות הזאת. עכשיו, זה צריך כל הזמן תורה, כל הזמן צריך לגלות תורה חדשה. מאיפה אנחנו יודעים את זה? מהאייפונים אפשר לדעת את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שואלים שאלה, כמה זמן זה נקרא דור? אז בתהילים כתוב 40 שנה עקות בדור. אז דור זה 40 שנה, אבל זה היה בדור הקודם, זה היה 40 שנה. עכשיו זה 3.5 שנים. לא, סליחה, טעיתי. זה תהיתי בשנה, זה כל שנתיים וחצי דור. איך אנחנו יודעים את זה? לפי האייפון. דור 2, דור 3, דור 4. זה כל שנתיים וחצי, דור חדש לגמרי. דור 10. כבר הגיע לדור 10? 12, איזה 10? 12. 12. לא, אז בעולם... 12 השבטים. 12 מידות רוחניות יש בעולם האצילות הזה. זהו, תיקנו כבר את הכל. כל דור של אייפון מתקנים עוד מידה. אז רבנו, וגם רב צדק כותב, דבר נפלא מאוד. בגלל השינוי, אז הנשמות צריכות לקבל עכשיו תורה לפי המציאות שלהם. לכן זה כל הזמן משתנה ומתחדש. לא שחס ושלום התורה משתנית, התורה היא נצחית. התורה אף פעם לא משתנית. אלא הגילוי של התורה זה כל פעם גילוי חדש. פתאום מסתכלים ולומדים את התורה בהבנה ובהיבט אחר. שהתורה היא התורה של הנשמות, ומה זה נקרא התורה של הנשמות? מה הנשמות צריכות להבין, לדעת, ואיזה עצות הן צריכות להתנהג כדי לחזור בתשובה ולתקן את מה שצריך לתקן. זה מה שרבנו אומר, זה התורה, זה נקרא תורת חסד. התורה שהלומד על מנת ללמדה. אם זה לא תורת חסד, זה לא מבחינה, יש ברוך השם, יש הרבה מדרגות, בחינות, מלבושים, התורה היא אין סוף. אין סוף יש לחוכמה של התורה. יש אדם שלומד תורה שלא על מנת ללמדה, שלא קשור לנשמות, הוא מקיים מצווה של תלמוד תורה, ויש לו שכר על זה. הוא יכול לפעול בזה דברים נפלאים, כי תלמוד תורה כנגד כולם. אבל תורת חסד שמעוררה את הרחוקים, זה התורה שמתגלית לפי עניין הדור. ובכל דור ודור
זה, רבי צדוק כותב בצדקת הצדיק, שכל יום מתגלה תורה חדשה בבוקר. כל בוקר מתגלה תורה חדשה. איך אנחנו זוכים להעיר את התורה החדשה? אנחנו צריכים אותה, לדעת מה להתנהג, איך להתנהג היום. זה לא, לא בידיעה, זה קורה בתוכנו. איך אנחנו זוכים? הוא אומר על ידי תפילת שחרית. בתפילת שחרית, אדם זוכה, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, ואז אנחנו מתקללים עם ההתחדשות של המעשה בראשית של היום. לכן כתוב, המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כל יום יש את המעשה בראשית שלו, את ההנהגה שלו, על ידי תפילת שחרית. על פי זה אומר חידוש נפלא מאוד. אומר, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי היה פטור מתפילה. אומר, למה היה פטור בתפילה? אומר, כי בתפילת שחרית אנחנו רוצים להתקלל בתורה של היום הזה. אומר, מה שרבי שמעון בר יוחאי למד, זה היה את התורה של היום. אז ממילא הוא לא היה צריך להתפלל לשחרית. הוא כבר היה כלול ממילא בזה. הוא זה שבעצם גילה את התורה של כל יום ויום. אז זה התורה. איפה זה מתחדש התורה? בעיקר בפנימיות התורה. פנימיות התורה, מה שהיום אנחנו מסתכלים בפנימיות התורה, זה בעצם הקבלה והחסידות. מה שיותר שייך לנו זה העניין של החסידות. זה התורה של הצדיקים. ככל שמתגלית יותר הפנימיות של התורה, למעשה נשמות ישראל מקבלות אור גדול מאוד, כמו שרבנו בהמשך אומר, שזה מאיר אור גדול בנשמות גם הרחוקות. זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו אדם יושב באיזשהו מקום בעולם, אין לו שום קשר, הוא הלך עכשיו לאיזשהו אירוע בטבע, הוא הלך לאיזשהו אירוע בטבע, אין לו שום קשר עכשיו בכלל עם הקדושה, ותורה שאדם לומד פה, עכשיו היא מהירה ומתנוצצת בליבו, ופתאום הוא מתחיל להתעורר בתשובה, כתוצאה מהתורה הזאת. אז הבן אומר שזה התורה שמהירה החוצה. זה עיקר התורה, זה נקרא תורת חסד, שמהירה החוצה. הזכרנו קודם שיש מעשה שהיה אצל הבעל שם טוב, זה המעשה מובא בספר שנקרא תולדות יעקב יוסף, זה היה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, והוא קיבל מהבעל שם טוב מכתב שהוא היה מיועד להעביר את המכתב הזה לגיסו של הבעל שם טוב שהיה בארץ ישראל. התולדות היה צריך לנסוע לארץ ישראל והבעל שם טוב נתן לו, הוא נמנע ממנו, ואולי זה משמיים, זה לטובה, נמנע ממנו להעביר את המכתב, ואז הוא פרסם בספר שלו, הוא פרסם את המכתב, וזה מכתב מאוד מעניין של הבעל שם טוב. זה הוא כותב שם שהיה לו פעם, הבעל שם טוב כידוע היה לו עליית הנשמה. יש צדיקים שזה דבר ידוע אצל צדיקים גדולים. היו יכולים לעלות לעולמות עליונים בשעה שהם היו פה בעולם הזה. זה נקרא עליית נשמה. הוא מספר שפעם אחת הוא עלה למקום מאוד מאוד גבוה, והבעל שם טוב כותב במכתב הזה שהוא עלה למקומות שהוא מעולם לא היה בהם. הוא עלה ממקום למקום עד שהוא הגיע להיכל המשיח. כשהוא הגיע להיכל המשיח הוא נכנס פנימה והוא אומר, זה פעם ראשונה שנכנסתי להיכל המשיח. הוא אומר, הייתה שם שמחה מאוד מאוד גדולה. המשיח אמר דברי תורה, והיו הרבה צדיקים ותנאים ששמעו את הדברי תורה שלו, והייתה שמחה מאוד גדולה, והבעל שם טוב כותב, ועדיין לא ידוע לי גם עכשיו מה הייתה השמחה הגדולה שהייתה שם. אמרתי שיכול להיות שהשמחה הייתה שהבעל שם טוב הגיע, אבל לא גילו לו את זה, שלא להעמיד אותו בניסיון של גאווה, אז לא גילו לו את זה. אבל זה לא כתוב, זה אמרנו רק בדרך זה בדרך האפשר, אני לא יודע אם זה נכון, זה בדרך האפשר, יכול להיות שזו הייתה השמחה הגדולה. ואז שהבעל שם טוב ראה את השמחה הזאת וזכה לראות המשיח, אז הוא שאל את המשיח, מתי תבוא? מתי מר יבוא? מתי תבוא לגאול אותנו? אז המשיח אמר לבעל שם טוב שיפוצו מעולותיך חוצה. כשהתורה שלך תתגלה בעולם, אז תדע לך שזה, אז אני מתכוון לזה, זה סימן שהגאולה מתקרבת. מה זה ויפוצו מעולותיך החוצה? אז רבנו אומר, דייקה, המשיח אמר לו בלשון הזאת, חוצה. מה זה חוצה? לחוץ, לחיצונים, לנשמות הכי רחוקות. שהתורה של החסידות, שזה גילוי פנימיות התורה לנו, שפנימיות התורה, תורת החסידות תתגלה דווקא לרחוקים ביותר, אז תדע לך שזה מסימני הגאולה, שהגאולה קרובה. אנחנו רואים שלמעשה כל תורת החסידות, כל תלמידי הבעל שם טוב ותלמידי תלמידי הבעל שם טוב, ויותר מכולם, בעיקר זה רבנו, זה היה בחינת להאיר לרחוקים ביותר.
כמו שרבנו אמר, שלומדים סיפורי מעשיות, אפילו מספרים סיפורי מעשיות, אז נשמות מתעוררות בתשובה. בעצם העובדה שאדם קורא סיפורי מעשיות, חברים מתחסקים ביחד, זה מאיר אור של תשובה. מדוע? כי התורה הזאת היא תורה שמיועדת להגיע לחוץ, לחיצוניות, למקומות הכי רחוקים מהקדושה, וזה סגולי, זה משהו רוחני, הדבר הזה. לפני כמה שנים, לפני 4 שנים בהזיה, התקשרה אליי קרובת משפחה שלי, שהיא בבחינת מתחזקת. רגל פה ורגל שם, פעם ככה, פעם ככה. אז התקשרה אליי, אז היא שאלה אותי, היא אמרה לי, היא אמרה לי ככה, זה סיפור שהוא דוגמה ליפות סומן. אז היא התקשרה אליי, היא שאלה אותי, תגיד, מה רבי נחמן עשה בפאב ביום חמישי בערב? אז היא שאלה אותי את השאלה הזאת, מחשבה ראשונה הייתה לי שאולי לקחה משהו שקצת בולבלת. אז שאלתי אותה, מה את מתכוונת? אז היא אומרת, תראה, נפגשנו קבוצה של בחורים, בחורות, ב10 בלילה, עד 2 בלילה, אנחנו רק מדברים על רבי נחמן מברסלב. אז אני שואלת אותך, מה הוא עשה שם? אז אמרתי לה, טוב, ברוך השם, זה לא בא מהזיות, זה בא מנקודת אמת. באמת, השאלה היא מאוד אמיתית, באמת מה הוא עשה שם? מה צדיק כזה קדוש וטהור לפני 200 שנה, שהוא מעיד על עצמו, שהוא הקפצן העיוור, שאין לו חיזוי, לא היה לו חיזוי, בעי הלם הכלל, באמת מה? איך הוא מאיר לנשמות הכי הכי רחוקות של הדור שלנו? זה אנחנו בעצמנו, אין הבדל בינינו לבינם. רק קצת, היה לנו יש יותר סייעתא דשמיא, אבל כל אחד יש לו את הבחינה הזאת. אני מדליק נר שבועי של רבי נחמן, של אליהו, כל שמות הצדיקים, ולא עוזר לי להירדם. בעזרת השם, עכשיו זה יעזור לך. יש לי תקיעות ברגליים, תקיעות ברגליים. זה רשיו. רשיו, רשיו. רשיו, שזה לא יפריע על ה... אחר כך נדבר. אז איך באמת התורה, הדיבורים, הם מהירים, זה היה מה שהמשיח אמר לבעל שם טוב, ויפוץ הוא מהנותך החוצה. התורה שלך, שהבעל שם טוב התחיל לפתוח את הפתח הזה, שזה תורת החסידות, זה תורה שהיא באמת פילית, אנחנו מורגלים בתוך זה, אנחנו לא שמים לב, אבל זו תורה פילית מאוד, שהיא מאירה לנשמות כל כך רחוקות, ועד שהרחוק ביותר, עד שהרחוק ביותר זה גם לא תאיר את זה. וודאי שרבנו זה בחינה מאוד מרכזית בכל המהלך הזה. התורה של... וודאי שכל העניין של רבנו זה התורה הזאת שמאירה כל כך לרחוקים. ומכיוון שהצדיקים שזכו להמשיך ולגלות את התורה הזאת, הם זכו לתורת חסד. וזה מה שרבנו אומר, שאי אפשר לקרב את הרחוקים, שזה גרים, וזה לקרב בעלי תשובה, זה על ידי תורת חסד. וצריך לדעת, בעצם העובדה שהתורה הזאת מתגלית בעולם, הנשמות כבר שומעות אותה. גם אם לא בגשמיות הם שמעו אותה, הנשמה שלהם שומעת את התורה הזאת, ומקבלת את הנשמה הזאת, את התורה הזאת, ופתאום הם מתעוררים בתשובה, הנשמות. זה מה שרבנו אומר. השאלה, איך אנחנו זוכים להתחבר ולהתקלל עם התורה הזאת? אז בפשטות, אנחנו לא הצדיקים שמגלים את התורה הזאת, אבל אנחנו נשמות שרוצות שהתורה הזאת תאיר לנו. אנחנו רוצים שנזכה לקבל את האור של התורה הזאת, בין שהיא תעורר אותנו, ובין שעל ידי שאנחנו לומדים, אז היא תאיר גם אחרים. אז רבנו אומר, רבנו אומר, דבר יסוד נפלא מאוד. אז רבנו אומר, ואין אדם זוכה לתורה, אלא על ידי שפלות. פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול. באמת כל נשמה יהודית, בפרט בדורות שלנו, יכולה לקבל את התורה הזאת. והיא לא רק לקבל את זה לעצמה, היא גם יכולה להעיר את זה מאוד לאחרים. אבל איך אדם זוכה להעיר את זה? רבנו אומר על ידי שפלות. שפלות, רבנו מתכוון למידת הענבה. כמה שאדם זוכה לענבה ושפלות, ככה הוא זוכה לקבל את התורה הזאת, וגם להיות צינור וכלי להעביר את זה הלאה, את התורה הזאת. למעשה, זה חז"ל כבר אמרו, ממדבר מתנה, מה הכוונה ממדבר מתנה?
הענה שעל ידי בחינת מדבר ונפשי כאפר לכל תהיה, שאדם זוכה למידת הענווה, הוא זוכה לקבל את התורה במתנה. כי באמת אדם לא יכול ללמוד תורה מצד עצמו. האדם בתוך גוף בעולם הזה, כל המציאות שלנו כל כך מנוגדת לתורה, שאנחנו באמת לא יכולים לקבל את התורה. התורה אנחנו צריכים לקבל אותה במתנה. זה השפעה אלוקית, רוחנית אלוקית, שכל דבר שאנחנו מבינים בתורה צריך לדעת שזה השפעה אלוקית עלינו. אני זוכר שאנחנו כל כך חיים את זה, ברוך השם, תודה לשם, שזה עצמו מתנה, שאנחנו בכלל חיים דיבורים של תורה, דיבורים של אמונה, לא משנה, כל אחד לפי בחינתו, עד שזה כבר נעלם מאיתנו כמה זה מתנת חינם וזה נס הדבר הזה. זה היה לפני כמה שנים, למדנו בכולל הלכות בשר וחלב, ויום אחד למדנו סוגיה בגמרא, בשולחן ערוך, בראשונים. מה הסוגיה? טיפה של חלב נפלה על הדופן של סיר בשרי, על האש, הסיר מדושל, טיפת חלב נפלה. חז"ל, הראשונים, האחרונים, נכנסים שם לכאלה חשבונות ופלפולים, מה זה פי 60, אם יש פי 60, אין פי 60, יש שם הבדל, אם זה נפל מעל התבשיל או נפל מתחת לתבשיל. ואחר כך יש כזה מצב שהטיפה הזאת מתרבית פי 60 מעצמה, ואז אתה צריך לחשב לא פי 60 אלא פי 3600 שיהיה בתבשיל. חשבונות הלכתיים. ולרגע אחד עצרנו את הלימוד והסתכלנו, פתאום אנחנו שמים לב מה אנחנו עושים. אנחנו עושים כבר איזה יומיים שלושה, כמה שעות כל יום על סוגיה, טיפת חלב נפלה בדופן של סיר בשרי, אם נפלה מעל התבשיל או מתחת לתבשיל. עכשיו אמרנו לצדו, זה היה כזה פתאום התעוררות, אבל אמרנו, עכשיו גוי נכנס לפה והוא מנסה לשמוע מה שאנחנו לומדים. הוא אומר, מה זה שיגון הזה? טיפת חלב נפלה מעל התבשיל, מתחת לתבשיל, פי 60, פי 30, הוא לא יכול היה בכלל להכיל, בכלל להבין מה היהודים האלה מתעסקים בכלל, מה מטריד אותם. טיפת חלב, כל העולם עומד על הטיפת חלב הזאת, על הסוגיה של הטיפת חלב, הכוונה. אנחנו לא שמים לב, כמה בעצם על ידי התורה והמצוות אנחנו בכלל לא חיים במציאות העולם הזה. כמה התורה והמצוות מעלים אותנו מעל מציאות העולם הזה. לפני כמה שנים ידיד שלי בניו יורק היה אצל איזה רב דקליפה, לא יודע, לא זה לא נהיה לי כזה, זה אחד הודי, הוא גבוה שם בעבודות שלהם, אבל פגשתי את ההודי הזה, הוא אמר שהם יודעים שכל העבודה זרה של ההודים זה שטות, ככה הוא אמר לנו. וזה מעניין, הוא אמר כמה דברים מעניינים. הוא אמר לידיד שלי, הידיד שלי הוא תלמיד של הרב, של הרב ברלנד שאיתה. יום אחד... תדעו לכם שהוא צדיק עצום בבלדה. הוא סובל הרבה בשביל עם ישראל. אין ספק. אז יום אחד ההודי הזה אמר לידיד שלי שיבוא לעבוד כמה ימים, וזה יצא בדיוק בשבת. אז הוא אמר לו, הידיד שלי אמר לו, אני לא יכול לבוא אליך כי זה יום שבת, אנחנו לא נוסעים ברכב. אז אמר לו, מה זאת אומרת? למה אתם לא נוסעים ברכב? ואז הוא התחיל להסביר לו שביום שבת, הוא אמר לו, אנחנו לא מדליקים אש, יש לנו הרבה מלאכות שאסור לנו לעשות. עוד איזה כל כך התפלא מהדבר הזה, הוא אמר לו, כמה פעמים בחיים אתה עושה כזה דבר? אז הוא אמר לו, כל שבעה ימים. אמר לו, כל שבעה ימים אתה לא מתעסק בשום דבר מהעולם הזה. ההודי כמעט קיבל ריבוי אור מרוב התפעלות. אז הוא שאל אותו, הוא אמר, כמה אנשים בעם ישראל עושים את זה? הוא אמר, כולנו, כל עם ישראל עושה את זה, כל עם ישראל צריך לעשות את זה. אז הוא אמר לי שההודי כל כך השתומם, הוא אמר לו, מה, עם שלם עוזב את כל ענייני העולם הזה, כל מציאות העולם הזה, ועכשיו רק מתעסק בתורה ותפילה, סעודות, כל ענייני השבת, אתם לא עושים שום מלאכה בשבת? הוא אומר לו, לא. הוא אמר שהוא קיבל ריבוי אור גדול ההודי הזה מהנקודה הזאת. אז לקבל את התורה, ללמוד אותה, להבין אותה, צריך לדעת, זה נגד הטבע, זה נגד המציאות של העולם הזה, זה ללמוד תורה. לכן אנחנו צריכים לדעת מה הזכות.
מה בעצם המפתח לזכות לזכות. אז רבנו מגלה סוד מאוד גדול. זה למעשה כבר חז"ל אומרים את זה. כבר חז"ל אומרים את את היסוד הזה. כמה שאדם זוכה, רבנו אומר, לענווה ושפלות, אז הענווה והשפלות משפיעים לאדם את התורה משמיים. אדם מקבל את זה אדם מקבל את זה במתנה, את את התורה. והרבנו אומר, הרבנו בעצמו, שכחתי שהרבנו בעצמו אומר, הוא ממדבר מתנה. זאת אומרת שעל ידי בחינת מדבר, אדם מקבל את התורה במתנה. ואז הרבנו אומר שיש ארבע בחינות שישבר אדם את גאוותו. כי צריך אדם להקטין את עצמו לפני גדולים ממנו. זה כבר מי שלא מקטין את עצמו לפני גדולים ממנו, זה ממש שטות כבר. זה רוח שטות ממש. וזה בטבע. אבל הבן אומר, ויקטין את עצמו לפני אדם כערכו, ויקטין את עצמו לפני קטנים ממנו, אבל השלמות של מידת הענווה, שיקטין את עצמו כנגד מדרגת עצמו, וידמה בעיניו שהוא למטה ממדרגתו, בבחינת שהוא איש תחתיו. ידוע, זה מה שרבנו אומר, שלוש המדרגות הראשונות, זה למעשה כל הלכות, כל ענייני בין אדם לחברו. יקטין את עצמו כנגד גדולים, אמרנו, זה פשוט. אתה רואה אדם יותר גדול ממך בתורה, ברוחניות, בדיוק שאתה צריך לקבל ממנו. אבל כנגד עצמו, כנגד קטנים ממנו, זה אהבת ישראל. זה לכבד כל אדם, להעריך כל אדם, וגם אם אדם הוא פחות חכם ממך. אדרבה, תכבד אותו ותתבטא לפניו, כלומר, תתבטא בצורה נכונה, מזה שהוא קטן ממך. כמו שהרמב"ן כותב את זה באיגרת הידועה שלו, באיגרת הרמב"ן. זה שהוא קטן ממך, זה ככה, זה מה שהשם עשה, שהוא יהיה פחות כישרוני ממך. מה יש לך להתגאות על אדם שהוא פחות? אז יש לו עבודה יותר קשה, אדרבה, תכבד אותו שיש לו עבודה יותר קשה ברוחניות. ואפילו בן אדם, בספר פרי ארץ אומר, אפילו אם אדם באמת יותר בעל עבירות ממך, יש לו מידות יותר מקולקלות, יותר תאוות של העולם הזה, אתה לא עושה עבירות והוא כן עושה עבירות. לא שיש איזה יהודי שלא עושה עבירות בכלל, אבל בוא נגיד, אפילו נגיד בבחינה, הוא עושה יותר עבירות ממך. גם זה, כתוב בספר פרי ארץ, בפרשת שופטים, יסוד מאוד גדול, הוא אומר, תדע לך, פרי ארץ כותב, תדע לך, למה הוא עושה עבירות יותר ממך? כי נותנים לו ניסיונות יותר גדולים ממך, לא כי אתה צדיק יותר ממנו, יש לו ניסיונות יותר גדולים ממך, ואם לך היו נותנים את הניסיונות שלו, אומר ככה, ככה אומר פרי ארץ, תדע לך, אתה היית עושה פי 100 עבירות ממנו. אז זה מה שרבנו אומר, זה הבן אדם לחברו, שאדם יקטין את עצמו כנגד גדולים ממנו, שווים אליו, אנשים קטנים ממנו. הוא קטן ממך לא כי הוא קטן ממך באמת, כי יש לו ניסיונות יותר קשים ממך. זה יסוד, כמעט הבן אדם כותב, זה ככה מציאות בין אדם לחברו, לדעת את כל היסודות האלה ולהתנהג על פיהם. וזה מוליד את הכבוד, להעריך אחד את השני. אבל השאלה פה, מה שרבנו אומר, מה הכוונה ויקטין את עצמו כנגד מדרגת עצמו? מה זה להקטין את עצמו כנגד מדרגת עצמו? כדי קצת להתבונן בנקודה הזאת, נגיד משהו מהפרשה שקראנו בשבת האחרונה, פרשת בשלח, קריאת ים סוף. בקריאת ים סוף רואים איזה יסוד. זה כבר חז"ל מדברים על זה, וכל המפרשים של התורה מדברים על זה. משה, הייתה שעה קשה מאוד באותו לילה של קריאת ים סוף. ויש לשון במדרש, לא הייתה שעה קשה לעם היוצא ממצרים כאותה שעה על ים סוף. מה היה הקושי הגדול? הקושי הגדול זה לא היה שעם ישראל היה במצוקה מהמצרים, מהים, מהחיות. הקושי הגדול היה שמידת הדין כתרגה לעם ישראל. ואלו ואלו עובדי עבודה זרה. זה צריך לדעת. למעלה לא משקרים. זה לא בית המשפט המחוזי פה, השלום, העליון, שפה, מה? פה יש מי... תחזור על עצמך. אני פרטי, זה היה מתון. בסדר, דבר על זה אחר כך, אולי אתה צריך לחזור על עצמך. אז
פה זה ממש, יש מצווה, היום זה מצווה גדולה לשקר. עורך דין בעצם, זה ממש עורכי דין אמרו לי, הם לומדים טכניקות ושיטות ועניינים רוחניים, איך משקרים טוב. זה לא שלא ידעו שהם משקרים, כולם יודעים שהם משקרים. יש בזה תרבות שלמה, זה נקרא תרבות השקר. יצא לי לאחרונה קצת לדבר עם עורכי דין, אז הם לימדו אותי את התורה הזאת. אבל למעלה... שקודם מרן? מה? שקודם מרן התורה הזאת? זה יכול להיות שזה התורה כנגד ליקוטי מוהר"ן. זה לעומת זה עשה אלוקים. אז שכתרגה מידת הדין על עם ישראל זה כתרוג אמיתי. כי באמת עם ישראל היה יהודי עבודה זרה, במקום מאוד מאוד לא פשוט שהם היו במצרים. המידה כתרגה. שמשה רבנו רואה שמידת הדין מקטרגת על עם ישראל. מה הכי ראוי שהצדיק יעשה כשיש כתרוג על עם ישראל? מה הוא יעשה? מה? איך? באיזה אופן? מה הפעולה שהוא יעשה? תפילה. בפשטות זה תפילה. הצדיק מתפלל על עם ישראל. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? הכוונה, זה לא זמן של תפילה. גם כבר חז"ל אומרים, זה לא זמן של תפילה, אל תתפלל. ומיד אחרי זה, כמה פסוקים אחרי זה, גם משה רבנו אומר לעם ישראל, השם ילחל לכם ואתם תחרישון. בעצם משה רבנו, גם את עם ישראל הוא אומר להם, אל תתפללו. זה לא זמן של תפילה, תשתקו, תחרישון. זה שכל המהלך של קריאת ים סוף, רואים שזה עניין שלא להתפלל. זאת אומרת, גם הקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה רבנו, וגם משה רבנו אומר למה ישראל, ואתם תחרישון. זו שאלה גדולה מאוד. כל המפרשים שואלים את השאלה הזאת, למה המהלך של קריאת ים סוף זה עניין של שתיקה, ולא לא תפילה. אדרבה, מה היינו מצפים? יש שעה קשה שמשה יתפלל ויגיד לעם ישראל, בואו תעשו שעה התבודדות, יש זמן כל הלילה, בואו נתפלל לקדוש ברוך הוא. והוא אומר להם הפוך, אל תתפללו, ואתם תחרישון. יש כמה תשובות לזה. הרב מקומרנה בספר היכל הברכה אומר בזה יסוד נפלא ועמוק מאוד. את אותו יסוד גם הרמח"ל כותב, אבל במקום אחר ובעניין אחר, אבל אותו יסוד. הקומרנה הוא מביא להסביר את היסוד הזה על פי מה שכתוב בזוהר הקדוש בפרשת מקץ. ארבעה מלכים היו: דוד, עשה, יהושפט וחזקיהו המלך. ארבעה מלכים, בשעה שהם היו, היה מלחמות, וכל אחד מארבעת המלכים התנהג אחרת עם המלחמות. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ארדוף אויביי ואשיגם, עד כלותם. דוד המלך אומר, אני רוצה להילחם, תעזור לי, אבל אני יוצא למלחמה, אני רוצה לגמור את האויבים שלי. עשה, שיצא למלחמה, אמר לקדוש ברוך הוא, אני ארדוף אחרי אויביי, אבל אתה תהרוג אותם. יהושפט אומר לקדוש ברוך הוא, אני מתפלל ואתה תילחם. חזקיהו אומר לקדוש ברוך הוא, אני הולך לישון ואתה תילחם. אז ככה אומר הזוהר פרשת מקץ. והזוהר אומר, וכולם נהנו בתפילתם. זאת אומרת שהתפילות היו אמיתיות. מסביר הזוהר הקדוש שזה ארבעה דרכים בעבודה הרוחנית. יש, כל מלך בעצם מגלה דרך רוחנית בעבודה הרוחנית. כי המלחמות של עם ישראל, בפרט המלכים האלה, שהם כולם שושלת משיח, כולם השושלת של דוד המלך, הם כולם מגלים בעצם עבודות רוחניות. גם כפשוטו מלחמות גשמיות, אבל גם מגלים עבודות רוחניות. אומר הקומרנה שארבעת המלכים זה ארבע מדרגות בעם ישראל, ובאמת בכל אדם יש את כל הארבע מדרגות האלה. לפעמים אדם יש לו בחינה של דוד, לפעמים יש לו בחינה של עשה, לפעמים יש לו בחינה של יהושפט, לפעמים בחינה של חזקיהו. אומר דוד, למעשה דוד, הרדוף אויביי והשיגם עד כלותם, זה המציאות שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, שיהודי ילחם בכל הכוחות שלו עם היצרה וינצח. אבל אומר הרב קומרנה, למה עשה אומר אני ארדוף אבל אתה תהרוג אותם, ולמה יהושפט אומר אני רק אתפלל ואתה תילחם, וחזקיה בכלל הולך לישון? מה הסיבה? אומר הרב מקומנה, האבונות גורמים. כשאדם יש לו אבונות, אחרי שאדם נכשל באבונות, אין לו כבר את הכוח הרוחני לרדוף אחרי האויבים ולנצח את האויבים. זה ירידה במדרגה. לכן דוד המלך זה המדרגה הכי גבוהה, זה הבעל תשובה השלם,
שתיקן את כל הבנותיו, מרוב התשובה שהוא עשה, תיקן את כל הבנותיו, הוא יכול להגיד, ובאמת, וזה אמיתי, כי כל אחד מהמלאכים זה אמת, אומר, המדרגה שלי זה לרדוף ולהרוג את האויבים שלי. עשה יודע שאין לו את המדרגה הרוחנית של דוד המלך, הוא חייב שאת המעשה של לגמור את האויבים, להרוג את האויבים, זה, חייב, זה כבר חייב הקדוש ברוך הוא לעשות. זאת אומרת, הוא חייב לשתף בזה בעצם את מידת ההתבטלות. אני ארדוף אחרי האויבים שלי, אני ארדוף אחרי האויבים שלי, אבל לנצח את המלחמה כבר אין לי זכות, אין לי את הזכות של דוד. אני כבר חייב זה, שאת העבודה הסופית אתה תעשה. יהושפט זה עוד ירידה. יהושפט אומר, אני כבר לא יכול לעשות את המלחמה. כל מה שאני יכול זה רק לבקש ממך שאתה תנצח את האויבים שלי. אבל הבחינה של חזקיה זה כבר הירידה הרוחנית הכי גדולה. זה מרמז על הבחינה, לא שחזקיה הוא בעצמו היה במדרגה הזאת, רק גילה את המידה הזאת. חזקיהו זה הבחינה שהאדם כבר לא יכול לעשות שום דבר, וזה הזמנים והמצבים שאנחנו כבר לא יכולים להתפלל לקדוש ברוך הוא, שאין לנו כבר כוח אפילו להתפלל. אנחנו מרגישים לפעמים האדם עובר כזה טוב ובוא וכאלה מלחמות, שאדם כבר מאבד את הכוח אפילו כבר להתפלל. אומרים לו תתפלל, הוא אומר אין לי כבר כוח להתפלל, אני תרצה, אין לי כבר כוח לרצות, אז לך תשאל. חזקיהו מגלה, אז לך תשאל, אם אתה לא יכול לעשות שום דבר, לך תשאל. טוב, מה? אומר הרמב"ם קומרנה, נו, נו, אז זה השאלה, זה השאלה, זה כמר מה שואל את זה, אז מה? אז האדם יגיד, אז אני אלך לישון. מה? כמה אפשר לישון? כמה אפשר לישון? מה? אתה צודק, זה באמת, מרוב שכבר אי אפשר לעשות כלום, ועובר כל כך הרבה דברים, אז באמת, לכן לוקחים חומרים עוזרים, עוזרים משככים, משככי כאב, זה נקרא. זה... זה רק לעזור, לישון. אבל רגע, מה? יצא לאמונה שינה גם אומר. יצא לאמונה שינה, יפה. חידוש המוחין. אבל באמת, מה באמת הכוונה, אני הולך לישון ואני אפילו לא מתפלל לך. מה באמת כוונת הדברים? מה עומק הדברים? כי חייב להיות, כי הזוהר אומר במפורש, שכל אחד זה דרך אמת וזה דרך בעבודת השם. חייב להיות שגם חזקיהו זה דרך בעבודת השם. זה לא כפשוטו ללכת לישון ולהתבטל. זה לא זאת הכוונה. העצה הלכה למעשה זה באמת לישון. זאת אומרת, להתבטל בעצם מהעבודה הרוחנית. אבל יש בזה, חייב להיות בזה איזה יסוד של עבודה בעניין של חזקיהו. אומר הרב מקומרנה, האבונות גרמו שללחם הוא לא יכול. להרוג אותם הוא לא יכול. גם להתפלל, גם על התפילה שלו יש כתרוג. זה העובד עבודה זרה הזה, מה אתה רוצה לקבל את התפילה שלו? מה הוא היה בכל השיגונות של העולם, מה פתאום שתקבל את התפילה שלו? יש כזה דבר. זה שעמידת הדין מקדרגת כנגד האדם. אז אומר הרבי מקומרנה, מה זה ההצעה הזאת ללכת לישון? באמת, זה לא סתם זה, באמת יש בזה עבודה גבוהה מאוד, בעניין של ללכת לישון. זה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, באמת אין לי זכויות, אין לי... לא שאדם אומר את זה, אדם חושב את זה, שאדם ידע את זה. באמת אין לי זכויות. אם יש לי כאלה מניעות, אני מבין שיש לזה סיבה לכל המניעות האלה, ומידת הדין מקטרגת כנגדי. אז אני לא יכול לעשות שום דבר. אני לא יכול להתמודד עם הכתרוג. אבל אני מאמין באמונה שלמה שיש אצלך הנהגה כזאת של כזה רחמים ואהבה לעם ישראל, שאתה תושע אותי גם במקום שאני לא ראוי. וזה במתנת חינם, ובגלל שזה במתנת חינם, מתנת חינם אני לא יכול לבוא לזה, אני לא יכול לעשות שום דבר לקבל את המתנת חינם, אני מאמין שאתה תיתן את זה מעצמך בחינם, וזה מתנת חינם כפולה, קודם כל לא מגיע ואני נותן את זה, אבל לא רק זה, אתה תיתן את זה גם שאני לא אעשה שום דבר, זה סוד השינה, סוד השינה זה באמת אמונה מאוד גבוהה, זה אמונה מאוד גבוהה, שיש אצל הקדוש ברוך הוא כאלה רחמים, וכזו אהבה, לעם ישראל שהיא מעל הבריאה. מה זאת אומרת מעל הבריאה? מעל השבירה של הבריאה. שבבריאה שברנו, קלקנו, היו כלים, ריסקנו אותם לרסיסים. אז זהו, אנחנו כבר לא יכולים לתקן, כבר אין כלים לתקן. הכל כבר שבור. אבל יש רחמים ואהבה אצלך שמעל הבריאה. מה זאת אומרת? אתה תברא כבר כלים חדשים, אתה תברא כבר מציאות חדשה, אתה תפתח עניינים חדשים לגמרי. אני לא יודע. לא רק זה, אני לא יודע בכלל על מה לבקש.
אין לי גם זכות לבקש, כי אני רואה, אין לי תורות של תפילה. אני רק בא לדבר איתך, אני רק מרגיש כאלה בלבולים. אז אני סומך עליך לגמרי. לזרוק את השכל לגמרי, זה הבחינה של חזקיהו המלך. אז אומר הרבי מקומרנה, זה היה הסוד של קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה היה הסוד שעם ישראל, משה, אפילו משה בהתחלה לא ידע. מה תצעק אליי? זה זוכר אמר לו, והזוהר אומר, בעתיקה תליה מילתא, מה זה בעתיקה? עתיקה זה רשע דלוית ידע, זה סוד רחמים שגם משה לא השיג אותם. זה זוכר אמר לו, משה, אל תדבר איתי. פשוט כנסו לים, זהו, תזרקו את השכל, תסמכו עליי לגמרי. משה קיבל פה תורה חדשה, זה כתוב בזוהר הקדוש, בפרשת בשלח. משה בא ואומר ישראל, לעם ישראל, השם ילחל לכם ואתם את החרישון, אל תעשו כלום. מה לא לעשות כלום? לא, תגידו לקדוש ברוך הוא, אתה אוהב אותנו בכזאת אהבה, יש כתרוג, אין כתרוג, זה לא משנה בכלל. אתה תושיע אותנו בלי שנעשה שום דבר. וזה סוד פקיעת ים סוף. ועל ידי זה נפקע ים סוף. אומרים חז"ל, קשים מזונותיו של אדם, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. לכאורה, זה שאלה. מה קשה לקדוש ברוך הוא? מה, יש דבר קשה לקדוש ברוך הוא? הקושי זה לא אצל הקדוש ברוך הוא. הקושי זה אצלנו להאמין שיש אצל הקדוש ברוך הוא כאלה רחמים שהוא יזון אותנו ויגלה לנו את כל הזיווגים שלנו וישפיע לנו את כל ההשפעות במתנת חינם גמורה. בלי שנעשה שום דבר, מה פותח את הפתח הזה? מה פותח את הפתח של המקום הזה? שאנחנו מאמינים שיש כזה מקום. שאדם מאמין שיש כזו אהבה ורחמים אצל הקדוש ברוך הוא, זה פותח את הפתח. באמת, ארבעת המלאכים, ארבעת המלאכים, זה בכל אחד מאיתנו יש את כל ארבעת מלאכים, זה מצבים רוחניים. לפעמים אנחנו מבחינת דוד, זה די נדיר אצלנו בדור שלנו, אבל אולי יש איזה איזה רגע בעשור. ברגע בעשור. זה לפעמים אנחנו מבחינת עשה, לפעמים יושפט. רואים שמאוד מצוי אצלנו בחינת חזקיהו המלך. אנחנו מגיעים למצבים כאלה, שזה ממש קריאת ים סוף. הרי כל המיניות שיש לאדם, זה בא מצד כתרוג, מידת הדין. זה לא שעכשיו יש לנו מיניות מצד משהו טבעי, זה רוחני. פשוט קשה לאדם לעשות את זה. ואז כשאנחנו רואים שהקושי מתגבר, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין כלום, אני לא יודע כלום, אין לי שום זכות, אני הולך לישון ואתה תיגל אותי. למה אתה תיגל אותי? כי ככה בראת את העולם. בראת את העולם שבאופן כזה שיש לך כזאת מידה שאתה מגלה אותה שהיא מתגלית שאין לי כבר שום זכות. אז אני אין לי שום זכות, אני הולך לישון. אתה כבר תיגל אותי מצד עצמך. יש עניין דווקא בשינה? מה? יש עניין דווקא בשינה? שינה, תראה, מה זה שינה? שינה זה הסתלקות המוחין. ברוך השם, יש לנו הרבה הסתלקות המוחין בלי להיכנס למיטה. אנחנו די מסתובבים ברחוב ישנים. לא, אני באמת שואל מבחינת כאילו עבודה, אם נאמר עכשיו מצב, אני רואה, אני לא יכול להתפלל אליהן, מצב שבור. לנסות דווקא להיכנס לישון, או שפשוט, לא להיות באפס מעשה. אני אילה, מה? מבחינה נפשית, הוא... כן, זה... מרים ידיים כמעט עבודה. המושג שינה... יותר להכניס אותו לקטנות, כאילו לא יעשה כלום. אין, לא, יכול לקחת זה, גיימבוי, שחק גיימבוי, לא משנה, הכוונה, מה שאמר, הכוונה זה ההכנעה הנפשית. עכשיו, ברגע שאדם לא יכול לעשות כלום, הוא ישן, הוא בן כפוך ישן. אם נוח לו כרגע להיכנס למיטה ולישון, כן, שיכנס למיטה לישון. אבל לא תמיד, לא תמיד עכשיו רוצים לישון פיזית, אז לא משנה, אז... אפשר תמיד לגרום למצב של שינה היום, לא חסרים פה. לא חייבים דווקא שינה פיזית. הנקודה זה השינה זה הסתלקות המוחין. והיום רואים שהרבה צריך לעסוק מה שאדם יכול במצבים האלה, וזה מצבים קיימים. צריך לדעת, זה מצבים קיימים, המצבים האלה. מה שאדם יעשה לסילוק המוחין והרגיעה, זה בסדר, רק שזה לא יהיה בעבירות. אתה אדם אפילו, באמת יראה, אם מעניין אותו כדורגל, שיראה כדורגל. מעניין אותו לשחק איזה משחק בטלפון שלו, לא משנה במה, שישחק. רק שזה לא יהיה עבירות. זה כבר כלול בתיקון הזה של השינה. בעיקר, זה מה שאתם אמרתם, זה ההכנעה הפנימית, ההכנעה בנפש. מה? אם אפשר לעשות גילוי דעת, אם לא אפילו רק לדעת, רק מספיק רק לדעת את הנקודה הזאת, זה כבר פועל את הפעולה שלו. זה מה שרבנו אומר פה, שידמה בעיניו למדה ממדרגת עצמו, זה הכוונה לבחינה הזאת, למדרגה
של ה... אני חסר אונים. זה הכנעה פנימית, לא רצה גיבור אלא הכנעה, זה להיות בהבנה שאני חסר אונים ובייאוש, להתייאש. מצווה גדולה, להיות בייאוש. אז זה, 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 איך רבנו אמר? זה הלשון של רבנו במדויק? מה רבנו אמר? אין שום יוש בעולם. רבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל. זה לא נראה לכם קשה על מה שרבנו אמר? זה פעם איזה יהודי בא אליי לפני 5-6 שנים אחרי שיעור בירושלים, הוא אמר לי, תראה, התורה של רבי נחמן, באמת אני מתפעל, מוצאת חן בעיניו, מתקרב. הוא אומר לי, אבל דבר אחד אני לא מבין. אמר, איך הוא אמר אין שום יוש בעולם כלל? הוא אומר, צא לרחוב ותסתכל אם יש יוש בעולם. מה? כל כך הרבה יוש יש, איך הוא אומר שאין שום יוש בעולם כלל? אז אמרתי לו, מה רבנו התכוון שהוא אמר אין שום יוש בעולם כלל? הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו אף פעם. זה הכוונה. אז יש ייאוש שהוא שיא הסתרא אחרא, ויש ייאוש שהוא שיא הקדושה. מה זה הייאוש שבקדושה? שאדם אומר, אני באמת לא יכול. אני חסר אונים. אבל אתה, אני לא מתייאש מהרחמים שלך. זה הנקודה של השינה הזאת. ולפעמים מנסים אותנו. מה? באמת, צריך לדעת. בחיצוניות זה יכול להיות מקום מאוד לא נעים להיות שם, כי אדם מרגיש חולשה, אדם מרגיש חסר אונים, לא הולך לו שום דבר. אבל אם אדם יכול להתחבר עם הנקודה הפנימית, מיד הוא מגיע למקום מאוד מאוד גבוה. ושימו לב, לפי דברי הזוהר והרבי מקומנה, אצל מי זה התגלה? אצל חזקיהו, נכון? 4 מלכים זה 4, הזוהר אומר בעצמו, זה 4 מדרגות, שורשים, דרכים בעבודה הרוחנית. דווקא אצל חזקיהו זה התגלה. הגמרא, הזכרנו את זה בעבר, מספרת סיפור על חזקיהו המלך. הגמרא מסכת ברכות, דף ט, הגמרא אומרת שחזקיהו באמת היה ראוי להיות משיח. חז"ל אומרים שחזקיהו במדרגה שהוא ראוי להיות משיח. אדרבה, בגלל שהיה ראוי משיח, אז הוא גילה גם את הסוד הזה. אז הגמרא אומרת שחזקיהו ראה ברוח הקודש שאם הוא יוליד בנים, הם יהיו רשעים גדולים. אז הוא אמר, אם כך, לא מתחתן ולא מוליד ילדים. עכשיו זה לא... זה הכוונה, שיא הפרישות והקדושה, לוותר על ההמשכיות, זה לא פשוט מה שחזקיהו קיבל עצמו. הוא חלה במחלה, במחלה קשה, והקדוש ברוך הוא שלח את ישעיהו הנביא לעשות לו ביקור חולים, עם בשורה. אתה תמות מהמחלה הזאת ואין לך חלק לעולם הבא. ישעיהו הנביא קרבה. אמר את זה לחזקיהו המלך. אז חזקיהו אמר לו, למה כזה חרונף? הוא אמר, יודע שאתה לא מתחתן ולא מוליד ילדים. אז ה... חזקיהו מיד אמר לו, טוב, אני עושה תשובה, תן לי את הבת שלך לזה. כן, אז לפני זה אמר, לפני זה, הוא אמר לו, תן לי את הבת שלך. אני בוא נתחתן עם הבת שלה, אולי הזכות שלי ושלך ביחד, לא יהיה לי בן רשע. מה הוא אמר לו, ישעיהו הנביא? לא, חפציבה. חפציבה. הייתה, נקראת אמו של משיח, חפציבה. אז באמת הם כן התחתנו. אבל... חזקיהו, ישעיהו הנביא אומר לו, אני בא, אני אומר, מה אתה רוצה? איזה שידוך אתה רוצה שעשה לבת שלי? עם מישהו שעוד מעט הוא מת? מה זה? אתה כזה, אתה... אין לך, אתה... הוא חוזר פעם נוספת, אומר לו, אתה תמות במחלה הזאת ואין לך חלק לעולם הבא. מה אמר לו? בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. פעם הזכרנו את זה, אחד הראשונים, כי מדומני שזה הריטואה, הוא שואל שם שאלה. למה הוא אמר לו את המילים קלה נבואתך וצא? הוא לא גמר להגיד לו את הנבואה? הרי הוא כבר אמר לו בהתחלה את הנבואה. הוא אומר, קיבלתי בנבואה, אתה מת במחלה הזאת ואין לך חלק לעולם הבא. למה הוא אמר לו קלה נבואתך וצא? הרי הוא כבר גמר, הוא קילה את הנבואה שלו. תגיד לו בן אמוץ, צא, למה קלה נבואתך וצא? מכוח הקושייה הזאת הוא מדייק, הרטב"א מדייק, שישעיהו הנביא קיבל פעם נוספת את הנבואה. תוך כדי זה שהוא מדבר עם חזקיהו המלך, הוא עוד פעם קיבל את הנבואה. זה תוקף, חתימה. כן, תראה לך, אמרתי לך את השטר, עכשיו כבר חתמתי. אין לך חלק לעולם הבא ואתה... על זה אומר לו חזקיהו המלך, איזה מדרגה רוחנית חזקיהו הכיר את ישעיהו. הוא ידע שהוא נביא, גדול הנביאים באותו הדור, והם היו בני דודים, חזקיהו וישעיהו. הוא ידע, הוא הכיר אותו טוב, מי זה ישעיהו הנביא. מה אומר לו? תראו, שימו לב איך הוא פונה אליו. הוא לא פונה אליו בתואר של כבוד, נהפוך הוא, בן אמוץ. קלה נבואתך וצא. למה? כך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. מי זה בית אבי אבא? רש"י כותב, דוד המלך.
זה פירוש של רש"י. רש"י אומר זה שהכוונה לדוד המלך. דוד המלך אמר ארדוף אויביי ואשיגם עד חלותם. הרי אתה בדיוק במידה ההפוכה מחזקיהו. איך גילית שאין שום יוש בעולם כלל? אומר רבי נתן שדוד, המדרגה של דוד זה מדרגת הצדיק האמת, שהוא באמת תיקן את עצמו ועשה תשובה על כל ההבנות שלו ושורשי ההבנות שלו, שהוא כן יכול להילחם עם הרשעים ולחל אותם. ושם הוא מגלה, הוא אומר, שם הוא מגלה את סוד הסוד הביטול השלם לקדוש ברוך הוא, והוא זה שיכול להעיר לנשמות הכי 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 רחוקות שאין שום יוש בעולם כלל. וזו ההתקללות של דוד יחד עם חזקיהו. זה הצדיק האמת עם הכי רחוקים. לכן בית אבי אבא זה דוד המלך. וחזקיהו זה בחינת המגלה את זה. לכן, זה כתוב במפרשים, שאם מישהו בא, רבי נתן כותב את זה, שאם מישהו בא לייאש אותך, מותר לך לא לכבד אותו. בנקודה הזאת של זה שהוא רוצה לייאש אותך. בנקודה שהוא רוצה לייאש אותך, מבית אבי אבא, מצדיק האמת, קיבלתי שאין יוש בעולם כלל. צא, מה באמת היה? ישעיהו הנביא הגיע הביתה, מה עשה חזקיהו? והסב פניו אל הקיר, דיבר עם הקדוש ברוך הוא מקירות ליבו. כשהוא הגיע הביתה, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא התגלה לישעיהו הנביא, אמר לו, תחזור לחזקיהו. לך תגיד לו שהגזרות התבטלו, הוא קיבל עוד 15 שנים לחיות, וגם האויבים בחוץ, סנחריב, שילך לישון בלילה, זה היה בלילה, לקראת ליל הסדר, שילך לישון, הכל בטל כבר, הכל התבטל. למה? כי הוא דחה את ישעיהו הנביא. הוא היה שהוא דחה אותו. שהוא לא התייאש. וגם הדיוק, הוא אמר, אל ימנע עצמו מן הרחמים. מה הכוונה אל ימנע עצמו מן הרחמים? העולם מלא רחמים. אל תעשה מניות שהרחמים יגיעו לך. איך תעשה מניות? ברגע שאתה נופל לעצבות וייאוש, אתה עושה מניות שהרחמים לא יגיע לך. ברגע שאתה לא מתייאש, מתייאש מעצמך, לא מהקדוש ברוך הוא, אתה בעצם לא עושה מניות, אתה מבטל את המניות שהרחמים יגיעו לך, הכל מתהפך לטובה. ברגע אחד, הכל, הוא רק יגיע הביתה, כבר יחזיר אותו בחזרה. זה הבחינה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, כנגד מדרגת עצמו, שיש שפל כנגד מדרגת עצמו, הכוונה זה ההבנה וההשגה שכל הכישרונות שלנו וכל היכולות שלנו וכל הגבורה שיש לנו וכל מה שיש לנו זה מתנת חינם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שיש שפל כנגד מדרגת עצמו. כשאדם משיג את זה נקרא הנהגת הביטול או הידיעה, שבעזרת השם משיח בן דוד יגלה לנו את זה בשלמות, ובעצם שם זה מבטל את כל הרע בשורש שלו. אז רבנו אומר, כמה שמשיגים את הנקודה הזאת מקבלים את התורה במתנה. נולד ולא איש בזוי אדם. באמת, יש פה שאלה לפי זה. רק באמת נדבר על הנקודה שאמרת. הרי לכאורה, מי שמגלה את המדרגה לפי המהלך של הזוהר, מי שמגלה את המדרגה הזאת זה חזקיהו, לא דוד. דוד הרי לכאורה בדיוק מגלה את המידה ההפוכה. ארדוף אויביי ואשיגם עד כלותם. אז זה כתוב בספרים, דבר נפלא, זה רבי נתן כותב את זה בכמה מקומות בליקוטי הלכות. אומר שם נקודה נפלאה. למה דוד, או מה המהות של המדרגה של דוד, ארדוף אויביי ואשיגם עד כלותם? שדוד המלך הגיע למדרגה, זה בחינת צדיק האמת, מלכה משיחה, שהשיג את המדרגה הזאת, שגם שהוא רודף אחרי האויבים, וגם הוא גיבור והורג אותם, גם שם הוא משיג את זה שזה בעצם רק הקדוש ברוך הוא ואין עוד מלבדו. זה השלמות בעצם של, של, של דוד המלך מלכה משיחה, שהצדיק משיג בבחינה הזאת את הביטול בשלמות. הוא ממילא יכול להעיר גם לבחינה של חזקיהו, של הנשמות שרק יכולות לישון, הוא יכול להעיר להם את הנקודה של הביטול. וזה נקרא איחוד בנשמות, התקללות של הנשמות מתקללות ומתקשרות זו עם זו, שזה הצדיק האמת, הנקי ביותר בעולם, הוא היחידי שיכול להתחבר עם הנשמות הכי רחוקות. למה? מצד השגת הביטול, כי כנגד השגת הביטול אין גבוה, אין גבוה ונמוך, כולם שווים. למה כולם שווים? כי הכל זה השם. אם הצלחתי זה הקדוש ברוך הוא, אם נכשלתי זה הקדוש ברוך הוא. ברגע שההשגה הזאת, הגדול ביותר מתקלל עם הקטן ביותר, ואז בעצם הכל עולה לאחדות אחת, וזה סוד הגאולה. לכן משיח בן דוד הוא זה שהתגלה בדור שלנו לגלות לנו את הנקודה הזאת. באמת נגיד את זה לסיום, שבחסידות וגם בקבלה
מדברים הרבה איך נעשה התיקון העולם. אז זה מתחלק לשתיים. יש מה שאדם מתקן את עצמו, זה בחינה אחת, ויש מה שאדם נכלה, מתקלל עם זולתו. אז כתוב ששלמות התיקון זה בהתקללות. איפה נעשה את ההתקללות השלמה? בעצם בנקודה הזאת. שאדם מקטין את עצמו כנגד מדרגת עצמו. שאדם יודע שזה הכל הקדוש ברוך הוא, כל היכולות שלי, כל הכישרונות שלי, זה הכל מתנת חינם, בזה כל הנשמות מתקללות ביחד. אז מה ההבדל בין דוד וחזקיהו, בין עבודת דוד ובין עבודת חזקיהו? מה ההבדל? שדוד יכול להשיג את זה מתוך עבודה הלכה למעשה. הוא רודף אחרי האויבים, הוא נלחם עם היצרה, הוא בתוך מלחמות, ויש לו את, הוא יכול להשיג את הביטול השלם. ויש נשמות שלא יכולות להשיג את זה בדרך של עבודה, אלא משיגים את אותה השגה, אבל בדרך של חוסר אונים, של חולשה גדולה. ואז הנשמות בעצם מתקללות ביחד.